ממשלות לא עשו שיעורי בית. ממשלות לא מתייחסות לרומא בצורה שהיא לא הייתה, וממשלות מחליטות להמציא עובדות על ימין ועל שמאל. אז לפני שאני אסביר ריבת, אני צריך להסביר שתי עובדות על רומא, שכן מוצאים עם זה. א', זה לא מונרכיה, זה שקיסר מת לא אומר שהבן שלו מחליף אותו, זה לא עובד ככה. קיסר זה תפקיד פוליטי שנבחר אליו על ידי בחירות שהוא די שיחד את דרכו אליהן. שתיים, דת, אוקיי? אפשר לחיות בעולם של דת וזה ברומא העתיקה, זה מה שהם עושים. זו רומא העתיקה של תקופת קיסר, יש עוד 300 שנה באחד שיוסטיניאנוס ינצר אותה, וגם אז אנחנו מאמינים בצורה די ברורה באלים ובקיסר, בתור מנהיג, אוקיי? או בכל מנהיג אחר. אני אדבר פה על שתי נקודות. הנקודה הראשונה זה הגורל של ברוטוס, הנקודה השנייה זה הגורל של רומא. לפני זה ריבטלים מהירים. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אפשר כבודאות, אפשר לחיות בדמוקרטיה ולהאמין באלים, להאמין שהאלים מעלינו ונותנים לנו פקודות ואנחנו על בני אדם, אנחנו, אין לנו מלך כי אף אחד אומר על בני האדם חוץ מהאלים, גם קל וחומר קיסר. עכשיו אנחנו גם שומעים את זה מאופוזיציה ראשונה, אבל כן, קיסר יש לו נטייה מאוד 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 נחמדה לרצוח את האנשים שקרובים לו כי הוא פרנואידי. אז כן, גם אם היום יוליוס קיסר לא ירצח כי אני מנעתי את זה, וגם אם הוא בטוח שאני חוזר הכי טוב, שהפעם הבאה שהוא ירגיש מסוכן, זה שהכי קרוב אליו יחטוף וזה שהכי קרוב אליו זה אני, אוקיי? עכשיו, הטענה הזאת שכל ההיסטוריה מראו אותי כבוגד, לא, כולם מראו אותי בצד הנכון של ההיסטוריה, כי אני הייתי שם לעצור את יוליוס קיסר ונתתי את המכה האינסופית. לא רק זה, אין תיקון יותר גדול מהטענה הזאת כל החיים שלי הייתי אצל קיסר, מאשר שאני הלכתי, בן אדם שהוא כמו אבא שלי, שאני כל החיים שהייתי חבר שלו, ובשביל רומא ובשביל העם הזה, הקרבתי את המחיר האוטומטיבי ורצחתי אותו, וראיתי אותו, מילים האחרונות שלו היו שהוא עצוב על זה שאני אעשה את זה, אוקיי? אז בואו ניגע בנקודות, כמו שאמרתי, הגורל של ברוטוס. אין אפס, ברוטוס הוא אדם מאמין כי אין עוד אתאיזם בתקופה הזאת. ברוטוס כרגע מאמין שיוליוס קיסר, פחות או יותר, מצפצף על כל מה שהאלים רוצים. זה אומר אחד, זה אומר כמה דברים. דבר ראשון, האלים יענישו את יוליוס קיסר. לא משנה איך, לא משנה מתי, הוא יענש על זה, אוקיי? בסופו של דבר, יוליוס קיסר הולך ליפול. אם אני אמנע את הניסיון התנגשות שלו היום, האלים ידאגו שזה יקרה בצורה אחרת, אוקיי? אני צריך להיות בצד הנכון של ההיסטוריה במקרה הזה. אני צריך להיות זה שכשיוליוס קיסר ייפול, בפעם הבאה שהוא יתנסו להעיף אותו, והוא כן ייפול, כי אני מאמין שהאלים יגרמו לו ליפול בסופו של דבר, אז האנשים יבואו אליי, כי אני הייתי הכי קרוב אליי, ויגידו, היי, אתה היית החבר הכי טוב של קיסר, גם אותך אנחנו צריכים להעיף, כי אתה היית מקורב אליו בצורה מאוד מאוד מוחלטת, אוקיי? עכשיו, זה מעבר לזה, כי זה גם ההשקפה העצמית שלי. כי אם אני נותן יד למישהו שאני מאמין שבכל ליבי שהוא מפר את הפקודות הקדושות ביותר של האלים על ימין ועל שמאל, אוקיי? אז אני מאמין שזה גם משפיע על מה שיקרה לי אחר כך. אם אני אדע שכשאני אמות, מתי שזה יקרה ואיך שזה יקרה, ואני אעמוד למשפט על העולם הבא, על הדברים שעשיתי, אני לא אלך למקום טוב אם אני הייתי זה שצודד בזה ש... ירק על האלים על ימין ועל שמאל, על זה ששיחד את דרכו לתפקיד קדוש ועל זה ששיחד את דרכו לתפקיד פוליטי. החיים שלי בעולם הזה הם פונקציה נחמדה, אבל יש לי גם את השקפה על מה יקרה אחרי זה, ואיך אני ממשיך מפה, כי אני אדם רומי מאמין, ואני מאמין שהחיים לא נגמרים בכך שאני רק זה. לפני שעובר הנקודה השנייה, בית ראשון. האם האלים לא רואים ברצח כמשהו שהוא יותר נורא מאשר הכפירה, לא, אולי, כי האלים הרומים הם אלים מאוד מאוד קנאים ומי שמעצבן אותם חוטף. זה, על רגל אחת הסברתי לך את המיתולוגיה הרומית, כן, זה על רגל אחת. הם מאוד מאוד אנושיים בקטע הזה. עכשיו, הנקודה השנייה שרלוונטית פה היא באמת הגורל של רומא, כי אני בתור ברוטוס חי ברומא. עכשיו, אנחנו, זה סוג גם של ההרחבה שלנו, כי באמת אופ אחד מדברים על זה שאני אוכל להתקדם קדימה ולמצוא את מתפקיד יותר טוב ולקדם את השאיפות שלי. אנחנו רוצים קצת להסתכל יותר על מה שטוב בברוטוס מבחינת החיים שלו, הן בעולם הזה והן בעולם הבא, אוקיי? זה מאוד מצחיק שאתה צריך לדבר על העולם הבא של רומי, אבל הן בעולם הזה והן בעולם הבא. והשקפה שלנו זה גם איך החיים שלו יהיו ברומא של היום של אחרי. עכשיו שוב, אנחנו מאמינים בכל בנו של יוליוס קיסר, ייפול כי הוא צריך ליפול. האמונה הבסיסית הקדושה שלנו אומרת שהאלים יתנקמו בסופו של דבר. איך אני מעדיף שזה יקרה? שהוא ייפול כשאני הייתי שם, אוקיי? ושזה היה בצורה מבוקרת, בצורה יעילה, בצורה חכמה, או כשאני מעדיף שמחר האלים יענישו את רומא בירידת אדמה שתהרוג אותו ואת עוד אנשים שצודדו בו, אוקיי? זה לא איך שאני רוצה את זה. הגורל של רומא יהיה הרבה יותר טוב אם זה יעשה במה שנקרא בסכין מנתחים ולא באירוע רב נפגעים ורב הרס. וזה האפשרות שלי להיות מה שמשפיע פה. זה האפשרות שלי להגיד, נכון, אני בוגד בבן אדם הכי קרוב אליי, הוא דמות אב בשבילי, הוא טבח בי והוא עזר לי, ולמרות הכל אני צריך לעשות את זה בשביל רומא.
ואז כשאני יכול להגיד גם אני עשיתי את זה בשביל רומן, מגיע כל הטענות האלה של אני אוכל להיכנס למקום פוליטי יותר טוב, כי אנשים לא יראו בי בתור בוגד, אנשים יגידו זה ברוטוס, וברוטוס שילם את המחיר האולטימטיבי בשבילנו. ברוטוס בא ובגד באדם הכי קרוב שלו, כדי שאנחנו נוכל להיפרד סוף סוף מהדיקטטור הזה, כשכל הסודות שלו התגלו, כי אנחנו בסופו של דבר מדברים על בן אדם שגם שהוא לא היה בשלטון, הוא דאג עם השלישייה שלו לוודא שלא יהיה שום החלטה שלא עוברת ברומא בלי שהוא אישר אותה. אוקיי? גם שהוא לא היה בתפקיד טוב, הוא דאג שיהיה לו צבא נאמן שיכפה עליה. הבן אדם הזה, הקיסר הזה, נכנס עם צבא לרומא כדי לכפות את שלטונו עליה. אוקיי? כל דבר שהוא ניסה לעשות, שנראה טוב אחרי זה בשלב כלשהו, זה היה מעשה פוליטי. גם שהוא מעניש את האנשים שרצחו את פומפאוס, הוא עושה את זה כדי לוודא שלא יגידו שהוא היה לו קשר לרצח הזה. אז מה שאנחנו רואים לכם פה זה נורא נורא פשוט וזה גם מה שחשוב. כי גלגיה פוליטית זה משהו מאוד מאוד נחמד ומאוד מאוד רצוי ואנחנו באמת חושבים שזה גם נכון, אבל מה שהרבה יותר נכון זה מה שיקרה אם, זה לא, אם אני לא אצליח לגלגיה פוליטית. דבר ראשון, אני לא רוצה להיות הראשון בשורת הנידונים למוות כשהחליטו לעשות את הניקוי בית של אחרי שהקיסר מת. כי הראשון שהולך זה הראשון שהיה מקורב. דבר שני, אני שוקל מה ההמשך חיים שלי פה. כל הרעיון הזה של דמוקרטיה, לא דמוקרטיה, זה רומא העתיקה, הצורת שלטון פה לא תשתנה בכזאת קלות, אוקיי? אנחנו כנראה נשאר אותה סוג של דמוקרטיה, סוג של מתפקדת שזה רומא העתיקה. מה שכן משנה זה איך אני אחיה בחיים האלה. גם אם אני מגיע לרמה הכי גבוהה וגם אם אני מגיע לרמה הכי נמוכה. אחרי שדאגתי גם לזה, אני גם דואג לחיים הבאים שלי, לאיך אני אהיה, לאיך אני מוודא שאני לא מגיע לשכבה הכי עמוקה בשאול, איך אני מוודא שאני לא מגיע למצב שאני סובר את כל שארית הקיום שיהיה לי אחרי החיים האלה, ואיך אני עם האמונות הבסיסיות שלי ששוב, כי אני אדם מאמין, כי אני ברוטוס ואני רומאי ואני מאמין בבעירים, איך אני כאדם מאמין יכול לקום בבוקר ולהסתכל במראה ולא להגיד וואי, אני פועל נגד כל מה שאני עושה טוב שאני מצדד בקיסר. ואז אחרי שיש לי את כל הערכים האלה שאני יכול לצאת, אז אני בהחלט יכול לדאוג לעלייה שלי לגדולה אם זה מה שמעניין אותי, כשאני חי ברומא שמתפקדת, שעברה את הטלטול שהיה צריך להעביר אותה בצורה הכי מדויקת, הכי יעילה, כשאני הייתי שם. כי בסופו של דבר יוס קיסר יפול, זה לא שאלה של האם, זה שאלה של מתי. מנעתי את זה היום, מחר מישהו אחר ינסה את זה. כשמחר מישהו אחר ינסה את זה, כנראה שגם אני אחטוף. ולאור כל האמור, בסופו של דבר, בגלל האמונות שלנו, בגלל מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לכם להתנגד.